ברוכים הבאים לתנועת הימין האמיתי, שמי חיים בן פסח. תוכנית זו מוקדשת לעילוי נשמות שמחה בת שלמה ומלך בן אברהם. ביבי נתניהו ואביגדור ליברמן שוב נכנעים ללחץ אמריקאי ומקבלים הפסקת אש עם מחבלי חמאס ונותנים לחמאס ניצחון עצום. נותנים לכל המחבלים המוסלמים הנאצים שבעולם ניצחון עצום. איזו השפלה, איזו תפוסה לעם ישראל, שצהל עם כל הנשק המשוכלל וכל היתרונות לא הצליח להביס קומץ מחבלים מרצחים של חמאס. אתם יודעים איך זה נראה? זה ממש בושה וכלימה, חילול השם שאין כדוגמתו. ורואים מזה שהימין המזויף, הליכוד, ישראל ביתנו, נתניהו, ליברמן, הימין המזויף גרוע מהשמאל. אתם חושבים שאהוד ברק או אהוד סמולמרט, אם הם היו ראשי ממשלת ישראל, שהם היו עושים פחות בעזה? אנחנו יודעים כבר מאולמרט שהוא עשה יותר נגד חמאס מנתניהו. לא רק זה, רואים שאפילו יאיר לפיד, שאול מופז ועוד שמאלנים אפילו מבקרים את נתניהו על הפסקת האש. אז רואים שאין שום יתרון להצביע ימין מזויף. אם היה ימין אמיתי כמו תנועתנו, כהניסטים, אז זה היה כדאי לתמוך במפלגה כזאת. אבל ימין מזויף הם גרועים מהשמאל בסוף. הם נכנעים ללחץ אמריקאי אפילו יותר מהר מהשמאל. באיראן הם לא תוקפים את איראן, שזה הרבה יותר מסוכן, הרבה יותר חמור מעזה או מחמאס. באיראן בונים פצצות גרעיניות. זה איום קיומי, אפילו שמאלנים מודים שזה איום קיומי. ולא עושים את זה. למה לא תוקפים? זה לא שישראל לא יכולה להשמיד את התוכנית הגרעינית של איראן, היא כן יכולה. היא יכולה להקב את זה כמה שנים עם תקיפה של חיל האוויר. לא תוקפים כי ברק חוסיין אובמה המוסלמי האנטישמי והילרי קלינטון לוחצים. אז בגלל לחץ של אובמה וקלינטון הם נותנים לאיראנים לבנות את האמצעים לבצע שואה נגד עם ישראל. זה ממש טירוף. אבל עוד קנייה. בעזה קנייה, באיראן קנייה. ואם הם נכנעים בעניינים כאלה, עניינים של חיים ומוות, עניינים קיומיים, אתם לא חושבים שבסוף הם גם ייכנעו לגבי מדינה פלסטינית כביכול, למרות שאין עם פלסטיני ואין פלסטין, כל זה שקר ובלוף ערבי, אבל אתם לא חושבים שהם גם ייכנעו כשאובמה ועוד שונאי ישראל ילחצו על ישראל לקבל מדינה פלסטינית כביכול ביהודה ושומרון וירושלים המזרחית, כשהם ידרשו שישראל תחזור לגבולות אושוויץ, לגבולות טרום מלחמת ששת הימים, התאבדות לאומית ממש. אתם לא חושבים שנתניהו וליברמן גם ייכנעו אז? הם תמיד נכנעים כשיש לחץ אמריקאי. ועוד יהיה לחץ אמריקאי, ועוד איך להקים מדינה פלסטינית כביכול. לסגת לגבולות 1967 למניינם, פחות או יותר. זאת אומרת, לסגת מ-97% מיהודה ושומרון, מחצי ירושלים, לרדת מרמת הגולן. יהיה לחץ אמריקאי מסיבי לעשות את זה. אתם חושבים שנתניהו וליברמן יכולים לעמוד מול הלחץ? הם כבר הוכיחו לנו מיליון פעמים שהם מעולם לא עומדים בפני לחץ. מעולם לא. אז
הימין המזויף יותר גרוע, יותר מסוכן אפילו מהשמאל. השמאל גם נורא, אבל הימין המזויף עוד יותר גרוע. אז מה לעשות בבחירות? יש רק ימין מזויף מול השמאל, אין שום מפלגה של הימין אמיתי. אין שום מפלגה כזאת. האיחוד הלאומי, הבית היהודי של נפתלי בנט ואורי אריאל, שני ראשי מועצת רשע לשעבר, אין ארגון שמסמל כניעה, שמסמל בגידה יותר ממועצת רשע, מועצת ישע, מועצת רשע, והם יתמכו בממשלה הכושלת, הנכנעת, הגלותית הזאת. הם יתמכו בהם. דרך אגב, המפלגה הקטנה, השולית הזאת, שנקראת עוצמה לישראל של אריה אלדד ומיכאל בן ארי, גם הם יתמכו בנתניהו וליברמן. אתם לא חושבים כך? אתם לא יודעים שהם המליצו על נתניהו להיות ראש ממשלה? בן ארי, אלדד, כולם המליצו על נתניהו להיות ראש ממשלה בפעם האחרונה. אתם לא חושבים שהם שוב ימליצו? תאמינו לי, הם ימליצו שוב. הם עשו את זה כבר בעבר והם יעשו את זה גם בפעם הבאה. אז גם הם ימין מזויף. דרך אגב, מיכאל בן ארי, שמתחזה ככהניסט כביכול, הוא לא כהניסט, הוא לא ימני, הוא יהודי גלותי במהותו. הוא אומר שצריך לקבל איראן גרעינית, צריך לקבל פצצות גרעיניות באיראן. הוא אמר שאי אפשר לעצור חימוש גרעיני באיראן. וזה יהיה הדבר הטיפשי ביותר בשביל אם ישראל תיקוף את איראן. מה, הוא מטורף? נקבל איראן גרעינית? נקבל איום של שואה כזאת? אנחנו עוד נראה בעתיד, אנחנו נראה את הרעיונות שלו, כשהוא אומר מפורשות שהוא נגד כל פעולה נגד איראן הנאצית או נגד התוכנית הגרעינית של איראן. אז הוא עוד יותר גרוע, הוא גרוע מנתניהו. בעניין קיומי כמו איראן, הוא גרוע משמעון פרס, אפילו שמעון פרס לא אומר שצריך לקבל איראן גרעינית. זה ממש לא יאמן. אז אני אומר משהו שלא מקובל על הרבה אנשים, אבל בסוף 40% עד 40% מהבוחרים בישראל יעשו מה שאני ממליץ, כי בין 30 ל-40% מהישראלים לא מצביעים בסוף. וזה מה שאני ממליץ. אין מפלגה שכדאי לתמוך בה. אין. ואני אומר לכם שאם אתם תצביעו ימין מזויף, עוצמה לישראל שזה חולשה לישראל, הבית היהודוני, האיחוד הלאומי, הליכוד, ביתנו, כל המפלגות הללו, ש"ס, אם תצביעו בשביל ימין מזויף. דרך אגב, הרבה מהאנשים האלה, מהגורמים האלה, אפילו לא טוענים שהם ימניים יותר. אבל אם תצביעו בשביל זה, תקבלו בסוף מה שקיבלנו בעבר. מנחם בגין והליכוד מסרו את כל סיני למצרים הנאצית. שרון גירש את כל היהודים מגוש קטיף. ביבי מסר 97% מחברון לערפאת, ועוד 13% מיהודה ושומרון לערפאת בהסכמי וואי. ואני יכול להמשיך ולהמשיך ולהמשיך. כל הקניות של הימין המזויף, הקניות שלהם בסוף היו יותר גרועות אפילו מהקניות של השמאל. למה? כי השמאל חלש, והשמאל לא יכול לבצע. הימין המזויף כן יכול. אז איזו טעות להצביע בשביל האנשים האלה. אם תצביעו בשביל אחת מהמפלגות האלה,
האיחוד הלאומי, הבית היהודי, ש"ס, אגודה, עוצמה לישראל, שזה באמת חולשה לישראל. כל המפלגות הללו, כל האנשים האלה, ימליצו בסוף על ביבי ועל ליברמן ועל המשך של הקניות של כל מה שאנחנו מקבלים מהפוליטיקאים המושחתים, הגלותיים, הנכנעים, הפחדנים, שמובילים את עם ישראל מדחי אל דחי. מתי נלמד? אז מה הפתרון? זה פתרון קשה, אבל אני רוצה לומר אמת, אפילו אם זה לא פופולרי. חייב לומר אמת, חייב להיות מציאותי. אין תחליף, אין ברירה אחרת, אלא לחנך את העם, לבנות תנועה ימנית אמיתית המונית, לחנך את העם, לעורר את העם. אין דרך אחרת. אני מצטער, אבל זה מה שיש, אם אתם באמת רוצים להציל את עם ישראל וארץ ישראל, וזה מה שעלינו לעשות. אז אנא הצטרפו לתנועת הימין אמיתי, לפורום המרתק שלנו, ואנא תעזרו לנו לעורר את עם ישראל, כי רק כך נוכל להציל את העם והארץ. להתראות בפורום שלנו.